חברים, אז אנחנו משחקות ריינבו פרנדס, והנה אחותי. היי יוש, תגיבו לנו בתגובות מי מכם משחק רובלוקס. יאללה, בוא ניכנס לעיגול. 2,000 years later. יאללה, בואי נמצא נורות. ומי שלא יודע, אז זה כאילו חלקים, ואנחנו בחלק שצריך לישון נורות. אז יאללה, וואי, בהתחלה יש מלא נורות, אבל אז כאילו... אחרי זה שלוקחים את כולם, זה קשה מדי. האחרונים זה קשה. אבל הראשונים פשוט קל. יש בכל מקום. אז לקחת את הנורה הזאת? כן, יש לי כבר 4. יש 1, 2, 3, 4, 5, 6. אני עשירה. לי זה גם 6. יאללה, יש לי 7. יואו, מצאתי מישהי שממש דומה לך. יאללה, שמתי 7. לא מצאתי נורות כאן. בטח מישהו לקח כבר נורות מהמבוך. יאללה. אוי, לא, זה לחץ לי על האומגה. כשמדהים מהחסון תלכו לעשות עם זה. כן, זה מאוד קשה. מצאתי מורז, כן, לפעמים זה טוב. למעלה. כל שנייה הרג אותי. איפה את? אני בבית עץ ליד המבוך. אני עברתי את זה לפני שנייה. יאללה, אני כבר הבאתי 8 בסך הכל. מי הבאת 2 האלה? אין לי וואו, אנחנו בהתקדמות. ולי יש 6. אז יאללה, שימי. אמא לעצור פה. איך צהוב? לא צהוב, ירוק. עוד אחד. זה היה מהר רצח. הנה הם סובנים. אוי לא, הכחול שם, מי מלא. הוא תפס אותך? לא. הוא אפילו לא רואה אותי. מצב, אני בודקת. לא, יש עוד כמה אנשים. תיקחו איזה כפרה עליכם. רק השאלה איך אנחנו עוברים פה. 2 נכנסו. 2 נכנסו לשם. תיקחו את זה, אנחנו מאמינות בכם, מאמינות. או בכם, או בכם, או כולם. אוי לא, נראה לי מתה אחד מהם. פליס, השנייה, כפרה עלייך תעשי את זה. איפה? יאללה, אנחנו מאמינים. מאמינות. אנחנו מאמינות. יאללה, נראה לי לקחה את זה, אני מאמינה בך. אנחנו מאמינות. כחול פה. יאללה, נו פליז, מיני. יאללה, בלוני גז. צהוב יתחרב בחגיגה. לא, כבר טוב. יאללה. תלמדו ממני, אוקיי? לא נורא אם אתה נתפסת. קבלו. וואי! חוץ מזה זה גם אחלה עם מישהו שרוצה לעבור. אתה תוקיע את הצעה. אתה לוקח את הצהוב, עושה לו הסחת דעת, יוצא ממנו, וזהו. הנה יש לי 1, 2, 3. וואי, יש לך 6 לי, יש לי רק 2. יש לי 3. שמתי את 3 שלי. אוי מלא, עוד פעם אתה רודף אחרי, אני אומרת לך. את 10? 6 היה, נכון? יאללה, עוד 5, אנחנו. נראה לי אני הולכת לבדוק בו. הנה, אני ראיתי רגע, אני ראיתי את זה. 5 תביאו. לכי למבוך, אני מאמינה באחת. למה אני בלון? ראיתי פה בלון גז, איפה הוא עכשיו? הנה. לא, זה ממך. אמא ירובנת. אני חייבת עוד בלון גז. לי כבר יש... טוב, תפס אותי. אז מה קורה חברים? פלוצ'ה. יאללה, תודה. יאללה, מתחילה. מבוך. למה? הכוסה. יאללה. יאללה, בואו. יאללה, נו, איפה הוא? איפה הם? טוב, אני הולכת למבוך בעצמי, כי אני כבר לידם.
אוי, אני כמעט את ה... אוי, לא, אני כמעט את הכחול. אני עומדת למות. עוד לא. יאללה, עוד שנייה, יש לי סיכוי. יש. יאללה. יאללה, עוד אחד, מיקה. נראה לי זה במבוך האחד הזה. מה? איפה יש עוד מקום? למה זה לא מסמן לנו? זה מראה לי שהכל הגיע. למה זה לא הלך, כאילו, החלק כמו הנורות? מיקה, הוא אצלך? לא. בוא נבדוק מי נשאר. אני, את ועוד מישהו, ססר או משהו. ססר? לא יודעת. בוא נחפש. נראה לי לקחו את זה כבר, הססר הזה. אוי, לא אימא'לה. ססר זה נשמע לדברים. ססר! ואני רואה צהוב כאן, עבור. חבי במקומות שלך. יאללה. בבקשה. אבל זה מראה לי שהכל הגיע, אז תקלי. איך? הכל. עצרו, אשמח אם תעקבו ותנו לייק ותפעילו את הפעמון. אני לא מחייבת אתכם כמובן, אם אתם רוצים אתם יכולים, זה ממש יעזור לי, תיקחו שנייה מהזמן שלכם ותעשו את זה. ססר, אנחנו מאמינות בך, נראה לי אתה הבאת את זה. הנה, מסמנים את הבלון גז. אני הולכת לקחת אותו, נראה לי הוא בבית של הכחול. לא, הכחול עכשיו פה. לא, עכשיו טוב. אבל זה לי הכחול, לא תחזתי. עכשיו אני מקווה אני ראיתי אותך. יש! ירוק ליד המבוך, אבל הוא בכניסה של המבוך. אוי, לא. בסדר, אבל הוא... אוי, לא. הכחול נכנס לשם. די. עד שמביאים לנו לראות, נראה לי ססר לקח את זה. ססר? מה יקרה ססר? לא, הוא לא עומד עדיין. לא, הוא עדיין ניסה. ססר משהו. יאללה, נו, איפה אתה? אני מאמינה בך, זזור. נראה לי הוא פה. טוב, אני הלכתי לבדוק במבוך. יאללה, ססר, אתה מביא לנו. הנה, טוב פה. עצור, תפס אותי. לא, הוא לא תפס אותי. הוא תפס אותי. יופי. ססר, אנחנו קוראים שלנו. עכשיו אני הולכת למצוא ססר. ססר בטח נכון. יס! הססרית שלנו הצליחה. בוא נראה. זה בכלל בססר הזה. רק לא נדבר. גם אני. לוקי. עכשיו צריך רק 10. הנה, מצאת את הלוקי? מצאתי לוקי. לקחתי את הלוקי הזה. למה? הנה, יש שם לוקי צהוב. לקחתי את הלוקי. למה אנחנו כאילו... הנה, יש פה לוקי הבית שלנו ירוק. גרות בתוך הלוקי. זה הלכנו את אוקיי, בוא נמצא אותך לוקי. עוד 5 לוקי. הנה, ירוק פה. אבל קרוב. לא, אני מאמינה בחלקה. הצלחתי. יואו, מצאתי לוקי. רגע. לא, הנה. יש לנו עוד 5 לוקי. ססר ואלמה. טוב, יאללה, מה איתך?
בוא נמצא את ה... איך קוראים לזה? לוקי, 4 לוקים אחרונים. הלכת זז. יאללה. נו באמת. מלא. וואי, זה מעצבן שלי. זה כאילו במבוך. במבוא... לא, אני לא חי במבוא. הנה, מצאתי לוקיז. יאללה, בוא נמצא לוקיז. נשאר עוד 3 לוקיז. יאללה, בוא נמצא לוקיז. וואי, נראה לי גם אין מספקות.